עצמי, מיי מיי, 1, 2, 3, 4, שני צעדים וצ'ה צ'ה צ'ה. הבן בשמאל פותח, יוצא החוצה וצ'ה צ'ה, אבל בימין, 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, מתחלפים חזרה, וסיבוב עם סיכולים צד לצד, והכל חוזר מההתחלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ומיי מיי, 3, 4, 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, תא, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, תא. ושוב סיכול מצד לצד אחרי הסיבוב. אוקיי, עכשיו, הבן מתחיל בימין, הבת בשמאל, ויש לנו פתיחה תוך כדי כריכה של הבת. 1, 2, לקרוך אותה, עכשיו אנחנו הולכים לאחור, הבן בימין, הבת בשמאל, 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, ויש לנו פתיחה הצידה, הצידה, פנים החוצה כרגע אנחנו נמצאים, הצידה, וצ'ה צ'ה, ולאחור בסיבוב, 1, על קו המעגל, אחורה, לעלות על שתי הרגליים, ידיים למעלה, אנחנו מחזיקים ידיים בבנצ'ו והולכים ביחד 1, 2, 3, 4, הבן חוזר עם הגב לנקף המעגל, מסרר אותה בשני סיבובים תוך התקדמות, וזה בעצם החלק השני שהוא מגיע, הוא בא רק פעם אחת. בוא נעשה את זה פעם נוספת, ולפתוח 2, 3, 4, אחורה וצ'ה צ'ה צ'ה, 1, 2, 3, 4, ו-1, 2, 3, תן אליי. אוקיי. בוא נעשה את זה פעם נוספת. 3, 4, ופתיחה, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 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
שתיים, שלוש, ארבע, תוך כדי תמיכה, הבן עובר את הבת, הבן יוצא החוצה, הבת פנימה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, שש, שבע נקודה, ואנחנו עושים לפנים, לאחור, סיבוב הבן דרך כתף ימין, הבן דרך כתף שמאל, והכל חוזר שוב אותו קטע מחדש, תוך כדי תמיכה, שתיים, שלוש, ארבע, שש, שבע ושמונה, אחת, לפנים, אחת לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שש, שבע נקודה, לפנים, אחור, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, והכל מתחיל מההתחלה, בדרך. הדרך ארוכה, מי זה יגיד לי את סופה? מי זה יאמר לי מה יהיה? מי זה ידע? בדרך מכאן לשם יש פקק לסכר המתים, קחו ימינה וקצת שמאלה, תקפו את הבתים. אחר כך רבנו ואהבנו ופגעתי בך מאוד, בין הכוכבים חלפנו כמו חלליות אנושיות. מי זה יאמר לי מה יהיה? מי זה ידע? הדרך ארוכה, מי זה יגיד לי את סופה? מי זה יאמר לי מה יהיה? מי זה ידע? בדרך מכאן לשם עברנו 300 כבישים, תעזבי אותי, ביקשתי, התחננתי על נפשי. בסוף הלילה כשהגענו את אמרת לי זה לא פייר, הרי קודם עוד הבטחת לי שהדרך לא תיגמר. הדרך ארוכה, מי זה יגיד לי את סופה? מי זה יאמר לי מה יהיה? מי זה ידע? וואלה וואלה וואלה, וואלה וואלה וואלה,
צורה, מי זה יאמר ומה יהיה.